חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט על יצירת קיר בריקים בעצמכם, בריקים ברמה גבוהה. אנחנו נעשה עבודה הזאת מדבק קרמיקה רגיל, זאת אומרת שאפשר ליישם שיטה הזאת גם מחוץ לבית, אפשר לעשות את זה בחצר, על החומה חיצונית, מכיוון שדבק קרמיקה זה חומר על בסיס צמנט, וזאת אומרת שאפשר לעשות את זה גם מחוץ לבית. יהיו כמה דגישים רק בצביעה, אבל בסופו של דבר אפשר לעשות את זה גם מחוץ לבית וגם בתוך הבית. אנחנו משתמשים בדבק קרמיקה, זה דבק קרמיקה מיסטר פיקס, זה חומר שנמצא כמעט בכל חנות, חומר נפוץ מאוד, חומר זול. שק של דבק קרמיקה כזה עולה בין 35 שקלים ל-40 שקלים, זה תלוי לאיזה חנות אתם תגיעו, ושק כזה מספיק לנו ל3 מטר מרובע של קיר בריקים. אם אתם צריכים לעשות נניח קיר של 6 מטר מרובע, אז אתם צריכים בסך הכל 2 שקים של דבק כזה, וזה יעלה לכם בסביבות 80 שקל, שאנחנו מבינים שזה לא כסף גדול. אז אנחנו מכינים את הדבק, מורחים את הדבק על הקיר. תשימו לב, אנחנו צריכים למרוח שכבה בין 6 ל7 מילימטר, שכבה די עבה, וזאת אומרת שאחרי שדבק יתייבש אנחנו נקבל שכבה של חצי סנטימטר לפחות. מכיוון שדבק הוא קצת שוקע, לא כמו שפכטל, אבל קצת, ממש מעט, לכן אנחנו מורחים שכבה בין 6 ל7 מילימטר, ובתוצאה הסופית נקבל שכבה של חצי סנטימטר. זה שכבה די עבה, ככה שאנחנו ממש נראה את הבריקים. לוקחים מלץ' ומורחים חומר על הקיר. תשימו לב, אני כאן לא משתמש במייקים של טייחים, אני מורח שכבה בעין, אני עכשיו רק מספק את החומר אל הקיר, ואחר כך אני טיפה ישר אותו עם מריד בסוף. אם אתם רוצים, אתם יכולים להשתמש במייקים, אבל מכיוון שזה עבודה דקורטיבית, זה לא כל כך קריטי. ואחרי שמרחנו חומר על הקיר, אפשר לקחת מלץ' נקי מחומר ולאשר את השכבה. לעשות אותה שווה, לעשות אותה זהה בכל מקום. מורחים את החומר, מאשרים את השכבה, פחות או יותר בעין, זה אמור להיות בין 6 ל7 מילימטר בכל מקום. אם אתם רוצים בריקים יותר עבים, אתם גם יכולים למרוח שכבה של סנטימטר, הכל תלוי מה אתם רוצים. אז לוקחים את המלץ' ומיישרים את החומר. אחרי שהשארתי חומר פחות או יותר, אנחנו צריכים לייצר טקסטורה. אז אנחנו לוקחים את המלץ', מניחים אותו על החומר בצורה כזאת שהוא מקביל לרצפה, באופן הופכי,
טיפה בעדינות מצמידים אותו לחומר, ממש בעדינות מצמידים אותו לחומר ומושכים לכיוון אחד. תשימו לב, טיפה להצמיד, לא הרבה, ממש. אז מליץ' נדבק לדבק והוא מושך אותו, ובעצם ככה אנחנו יוצרים סוג של פסים כאלה, טקסטורה. אחר כך אנחנו גם נחליק את הטקסטורה טיפה, ובסופו של דבר ככה אנחנו בונים את הציור שלנו. אם אתם רוצים יותר טקסטורה, אתם יכולים להעביר מליץ' יותר פעמים על הדבק. אם אתם רוצים פחות טקסטורה, אתם יכולים להעביר פחות. הכל תלוי בכם, אתם שולטים בכל המשחק הזה. בעבודה עם דבק קרמיקה אני ממליץ לשים כפפות אטומות, מכיוון שדבק קרמיקה הוא על בסיס צמנט, וצמנט זה חומר די אגרסיבי, הוא מכיל מלחים טבעיים, שזה מייבש את הידיים, אז לכן ממליץ לשים את הכפפות שאוטמות את הידיים. ובעצם ככה זה נראה, פחות או יותר. עכשיו אנחנו צריכים לתת לחומר בין חצי שעה לשעה זמן להתייבש קצת, ואחר כך אנחנו נחליק טיפה את הטקסטורה עם המרית. אז עכשיו, אחרי חצי שעה, אנחנו לוקחים מים, משפריצים טיפה מים על הקיר, ככה שמרית לא תדבק לחומר, ומצמידים מרית ממש בעדינות לקיר, ומעבירים, ובעצם אנחנו יוצרים טקסטורה שהיא בחלק מהמקומות חלקה, ובחלק מהמקומות עדיין נשארת לנו טקסטורה עמוקה. ככה אנחנו יוצרים את הציור. תשימו לב, אחרי שאתם מתיזים קצת מים על הקיר, המרית היא ממש מחליקה את הדבק ברמה של שפכטל אמריקאי, והיא גם לא נדבקת וקל לעבוד. אז תשתמשו במים. אתם צריכים לארגן לעצמכם איזה בקבוק כזה שיכול לרסס את המים. כזה בקבוקון אני קניתי ב-20 שקל. אתם יוצרים לחץ בתוך הבקבוק והוא מתיז לכם את המים על הקיר. יש לו הדק, קל לעבוד איתו. טיפה מצמיד את המרית, מושך אותה ומחליק. זה יוצא טקסטורה יותר עדינה. אם אתם רוצים טקסטורה ממש חלקה, תצמידו יותר את המרית. אם אתם טקסטורה יותר גסה, אז תצמידו פחות את המרית. תפעילו פחות לחץ על המרית. ובצורה כזאת אנחנו עובדים. דבק קרמיקה מתייבש הרבה זמן, קל לעבוד איתו, הוא חומר שדי ממושמע. תשימו לב, אני רוצה עכשיו לדבר על כמה דגשים מבחינת העבודה. אני כאן מרחתי את הדבק על קיר שצבוע בצבע אקרילי. דבק קרמיקה בעצם זה חומר שנתפס די חזק גם לקיר עם צבע קיים. בתנאי שזה צבע אקרילי, כי זה
צבע אקרילי הוא קצת מחוספס, הוא לא כזה חלק כמו צבע שמן. אם אתם מורחים דבק קרמיקה על קיר שצבוע בצבע שמן, אז אתם צריכים לפני ליצור קצת חספוס. לקחת פטיש עם זמיל או גרזן ולעבור על הקיר בחלק מהמקומות, להוריד את הצבע ולייצר חספוס נוסף. למה? כי צבע שמן הוא ממש חלק ואוטם, ולדבק קרמיקה קשה להתאפס עליו. אתם צריכים לייצר חספוס נוסף. אם זה צבע אקרילי, ניתן למרוח ישירות. אני ניסיתי את זה, מרחתי, ניסיתי להוריד, ניסיתי לקלף, תאמינו לי, הדבק נתפס ממש חזק גם על קיר עם צבע קיים. בנוסף, שיטה הזאת ניתן ליישם חופשי על קיר בטון, על קיר טיח על בסיס צמנט, על קיר בלוקים. אם זה קיר שבסיס שלו זה טיח גבס, אז תצטרכו למרוח כמה שכבות של פריימר בשביל ליצור איזשהו בידוד בין גבס לצמנט. תשימו לב, ככה זה נראה, פחות או יותר, אחרי שיצרנו את הטקסטורה. ועכשיו אנחנו צריכים לקחת ידית של רולר. אפשר לקחת רולר רגיל קטן, או שאפשר לקחת רולר שהוא ממש קטן, להוריד את הפרווה. אנחנו לא צריכים את הפרווה של רולר, אנחנו רק צריכים את המוביל רולר עצמו. אז לוקחים את הידית של רולר, ועם הידית הזאת בעצם אנחנו נייצר קווים בין הבריקים. תשימו לב, אני עכשיו חיכיתי בערך שעה, עד שחומר נהיה קצת קשה מלמעלה, אבל עדיין הוא רטוב, הוא רק נהיה פחות רטוב, קצת קשה מלמעלה, והתחלתי לעבוד. יש לי שבלונה כזאת מגבס, בגודל של בריק, איתה אני עושה סימונים בעזרתה, עשיתי סימן, אחר כך בעדינות מניחים את הפלס על חומר. תשימו לב שחומר הוא קצת התחיל להתייבש, אבל עדיין הוא רך, אפשר לפגוע בו, הוא גמיש, לכן בעדינות מניחים את הפלס בשביל לא להשאיר את הסימנים של הפלס על הדבק. יוצרים קו בעזרת ידית של הרולר, ואחר כך לוקחים מברשת רטובה, מברשת עם מים, ומטשטשים את הפס הזה שאנחנו עשינו. תראו שהדבק הוא כמו פלסטלינה, קל לעבוד איתו. בעדינות מניחים את הפלס, לא לוחצים. בשלב הזה עדיין, אם אני אלחץ על הפלס, אני יכול להשאיר סימן על הדבק. יש בעלי תפקידים שמעדיפים לייצר את הקווים האלה כאשר דבק יבש לגמרי. הם עושים את זה כבר יום למחרת. אני מעדיף לעבוד כך על דבק רטוב, מכיוון שלא צריך להפעיל כוח, הידיים לא מתעייפות, רק צריך להיות עדין ומדויק. בעזרת שבלונה מהגבס אני יודע איפה אני צריך להכין את הפס, עושה סימן, אחר כך מניח פלס בעדינות. אני רואה שפלס מפולס, בהחלט אני משתמש בפלס רק גם בשביל לראות אם הקו שלי הוא מפולס. אם אתם לא רוצים לעבוד עם פלס, אתם יכולים לעבוד גם עם סרגל. אתם יכולים לקחת סרגל יותר ארוך ולעבוד איתו. לי יותר נוח לעבוד עם פלס
מכיוון שהוא יותר קטן, ככה יותר קל לי לשלוט בו. מניח את הפלס בעדינות, מפלס אותו, רואה שהוא מפולס, ועם ידית של רולר מצמיד אותה ומייצר פס. ועם המברשת רטובה עובר בתוך הכף ומטשטש אותו טיפה. ממש קל לעבוד, אפילו כיף לעבוד. תשימו לב, כאן דביק כבר ממש התחיל להתייבש, או אפילו כבר התחיל להיות לבן. הוא התייבש מלמעלה, אבל עדיין בפנים הוא רטוב, לכן אפילו אחרי כמה שעות ניתן עדיין לייצר פסים האלה באופן חופשי. ועם המברשת עוברים, מטשטשים את הכף ומעיפים את כל הפירורים במקביל, ככה יוצא לנו קו מושלם. תראו כאן, אני פגעתי בדביק עם חתיכת גבס שהשתמשתי בה בתור שבלונה, ותראו, בשלב הזה אפשר לטפל בכל פגיעה. עם האצבעות קצת סידרתי את הדביק, טשטשתי אותו עם המברשת, וכבר לא רואים שום דבר. מכיוון שיש גם טקסטורה על הבריקים, כל דבר אפשר לטשטש עם מברשת. גם אם בטעות הצמדתם את הפלס חזק מדי ונשאר לכם סימן מהפלס, פשוט תיקחו עם אצבע או עם מברשת, תטשטשו את הקו, תטשטשו את הפגיעה הזאת ולא יראו שום דבר. ועכשיו אנחנו יוצרים פסים אנכיים. באותו מידה מצמיד פלס, מעביר ידית של רולר, יוצר קווים, ואחר כך עם מברשת עובר בתוך הקווים ומטשטש אותם. משתמש כאן בשבלונה, מסמן עם סכין יפנית על הדביק, ואחר כך עם הפלס מפלס אותו באופן אנכי ומייצר פסים. תשימו לב, כאן צריך לעשות אחד כן אחד לא, שבטעות לא תעשו שתיים ברצף, כי הסדר של הבריקים הוא אחד כן אחד לא, אז כל פעם אני מדלק על בריק אחד.
תראו, כאן נשאר לי סימן מהפלס כי הצמדתי חזק מדי, פשוט לוקח מברשת ומטשטש. תשימו לב, כאן חשוב שאתם מתחילים מלמעלה, אתם מגיעים עד האמצע של הבריק, אחר כך תעצרו ותסיימו את הקו הזה מלמטה. כי אם אתם מושכים ידית ישירות מלמעלה למטה, יש מצב שהפינה של הבריק בסוף תישבר. וככה כאשר עושים חצי-חצי, פחות סיכוי שזה יישבר. אז עוד פעם תראו, עשיתי עד האמצע ואז מלמטה סיימתי את הקו. עוד פעם, אני עושה עד האמצע ואז מלמטה מסיים את הקו. וככה זה נראה אחרי שיצרנו את כל הקווים, ועכשיו אנחנו צריכים לחכות עד שדבק יתייבש לגמרי. במקרה שלי זה לקח לי יום שלם. ועכשיו אנחנו לוקחים מברשת מפלסטיק, מברשת שהיא לא קשיחה מדי, לא מברשת פלדה, מברשת מפלסטיק, ועוברים על הבריקים, מנקים אותם, מעיפים את כל הפירורים קטנים, כל מיני אבק, עוברים טוב טוב, מעיפים הכל, בעצם שלקראת צביעה בריקים שלנו יהיו נקיים מכל הלכלוך. ועכשיו אני מורח פריימר S על הבריקים, אפשר למרוח פריימר S, אפשר למרוח בונדרול, רק דגש מאוד חשוב, תשימו לב, מאוד חשוב, אם אתם עושים עבודה הזאת מחוץ לבית, תשתמשו בפריימר X, לא בפריימר S, כי פריימר S זה רק לעבודות שבתוך הבית. אם עבודה מחוץ לבית, אתם צריכים פריימר X או פריימר חיצוני של טמבור. מורח שכבה עסיסית, אבל אני דואג לא להשאיר עודפים של חומר על הבריקים, למרוח הכל היטב, שלא יהיו טפטופים, שלא יהיו טיפות של פריימר, כי אם אחר כך זה יתייבש זה יוצר בעיות בצביעה. אז לכן למרוח הכל היטב.
ובסוף עובר עם מברשת נקייה ואוסף כל מיני טיפות בין הקווים אם נשארו טיפות של פריימר בין הקווים של בריקים. ועכשיו אני מתחיל לצבוע. כאן אני צובע בצבע אקרילי של נרלט, זה גוון שנקרא אסקימו. אני הרבבתי כאן צבע עם פריימר. בשכבה ראשונה יש לי 50% של צבע ו50% של פריימר S. תשימו לב, אם אתם עושים עבודה הזאת מחוץ לבית ואתם משתמשים בפריימר X, אז אל תערבבו פריימר X עם צבע, כי הוא על בסיס טרפנטין. אם אתם עושים עבודה הזאת מחוץ לבית, פשוט תעשו פריימר X ואחר כך תצבעו בצבע מדולל במים. אל תדללו בפריימר. כאן אני עושה עבודה הזאת בתוך הבית ואני משתמש בפריימר S, לכן אין בעיה להוסיף פריימר S לתוך הצבע. ככה צבע יותר נוזלי פשוט, יותר קל לי למרוח אותו וגם ככה הוא יותר חזק. בגלל שאני צובע בריקים, אני אוהב לצבוע אותם בצבע יותר נוזלי. אם אני צובע קירות, אני לא עושה את הקומבינה הזאת. אז כמובן גם בצביעה תדאגו ששכבה תהיה שווה בכל המקומות, אל תשאירו עודפים של צבע על הקירות, תעברו עם מברשת היטב, ככה שתוכלו לכסות את כל הטקסטורה, תדאגו לא להשאיר טפטופים, טיפות וכולי. אתם צובעים ואחר כך בסוף עם מברשת נקייה מהצבע אתם עוברים ואוספים כל הטיפות. וכאן אני צובע שכבה שנייה. בשכבה שנייה כבר יש לי 70% צבע ו30% של פריימר. לצבע כבר יש יותר כיסוי, צבע כבר יותר סמיך, לכן בשלב הזה חשוב למרוח אותו היטב. ככה זה נראה, בעצם אחרי שצבע התייבש. תשימו לב, יום למחרת צבע נהיה עוד יותר בהיר. בעצם זה יהיה עוד יותר בהיר מעכשיו. עכשיו זה נראה אפילו קצת אפור, אבל יום למחרת אחרי שצבע מתייבש לגמרי, זה גם נהיה גוון אחר לגמרי. וכאן אני רוצה להוסיף עוד גוון אחד, רק בשבילכם, שתראו איך זה נראה עם הגוון אחר. זה בעצם גם גוון שנקרא צ'אפל וול של נרלט, הוא יותר בש, אז בעצם אם אתם רוצים לבחור גוון, אתם יכולים להיכנס לאתר של נרלט או של טמבור, בעצם תלוי באיזה צבע אתם משתמשים, ושם לעיין, לראות איזה גוונים קיימים ולבחור את הגוון. אפשר אפילו באינטרנט, זה די קל. אז כאן הוספתי רק קצת צבע של גוון אחר, רק בשביל לראות איך זה ייראה. אז בעצם אתם יכולים לראות שלמעלה זה אסקימו ולמטה זה צ'אפל וול. אז בעצם חבר'ה, סרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. גם אם יש לכם טיפים, המלצות, תרשמו הכל בתגובות מתחת לוידאו. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.
Thank you.